זה אתם, עם ישראל, מהמדבר, לא השתנתם, חולרות הייתם, חולרות נשארתם, תאמינו לי, אני מכיר אתכם טוב, 40 שנה לקחתי אתכם במדבר לארץ הזאת, 40 שנה. עם עם אחר הייתי עושה את המסלול בחודשיים, אבל איתכם כל רגע תלונות. לא טוב מים, רוצים מים מינרליים, לא טוב מן, רוצים דיאט מן, לא טוב סלב דל קלוריות, תלונות. יהודים מתלוננים, יהודי לא מתלונן כשרע לו, לא, להפך, רע לו אם הוא לא מתלונן. קטני אמונה, אני זוכר את כולכם עומדים על שפת ים סוף ואני מרים את המטה וחוצה את הים בשבילכם ואתם כמו ילדים שרואים קוסם בבר מצווה. איך עשית את זה? תעשה עוד פעם. אני אומר לכם, תעברו, המצרים באים. אתם אומרים, זה בטח מצלמה נסתרת. ניכנס, המים יפלו. וכמה לחמתי עבורכם. באתי לפרעה, אני אומר לו, שלח את עמי. הוא אומר לי, מה? אני אומר לו, שלח את עמי. הוא אומר לי, מה? אהב לשמוע אותי מגמגם. בגלל זה נתתי לו את 10 המכות, דם, צפרדע, 10 המכות, איזה בזבוז. היום הייתי נותן לו מכה אחת, איידס וגמר. ולכם הבאתי את 10 הדיברות, זוכרים? כולכם הייתם במעמד הר סיני, וכולכם קראתם אחרי כל דיבר, נעשה ונשמע, לא תגנוב, נעשה ונשמע, לא תנאף, נעשה ונשמע. איך לא הבנתי כבר אז, אצל יהודים נעשה ונשמע, זה אומר קודם נעשה מה שנרצה, אחר כך נשמע מה יש לך להגיד בעניין. וכמה שלחמתי בשבילכם, מה קיבלתי מכם, אה? הרצל קיבל פה רחוב, בן גוריון קיבל שדה תעופה, כל הנביאים קיבלו איזה, יחזקאל, ירמיהו, יש רחוב, ישעיהו, יש... מה נתתם למשה רבנו, אה? חיפושית. בגלל זה התנקמתי בכם, נתתי לכם עונש. ליל הסדר, איזה עונש. כל המשפחה ביחד, איזה עונש. יושבים סביב שולחן עם הרבה אוכל, ואסור לכם לגעת באוכל עד שלא תספרו את כל הסיפור של יציאת... דבר אחד אומר לכם, את התורה שלי אתם כבר לא בדיוק... אבל הרי כל התורה כולה על רגל אחת. מה היא? ואהבת לרעך כמוך. ומה פירוש? קודם כל תאהב את עצמך. אם אתה לא אוהב את עצמך ואתה אוהב את רעך כמוך, אוי לך ואבוי לרעך. אז תתחילו קצת לאהוב את עצמכם. כי בינינו, שאף אחד לא ישמע, כמה שאתם חולרות, אם החזקתם מעמד 4,000 שנה בתור עם, כנראה שיש בכם משהו, ותתחילו להאמין בזה. חג שמח.